פרשת השבוע, פרשת קורח, על הפסוק רב לכם בני לוי, אומר המדרש בפרשת השבוע במדבר רבה י"ח י"ח, גם הגמרא כן זה יש לנו בסוטה י"ג עמוד ב', אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, במקל שבו הלקית בו תלקה. אתה אמרת לבני לוי, רב לכם בני לוי, באותו מטבע לשון החזיר לו הקדוש ברוך הוא שמשה רבנו רוצה להיכנס לארץ ישראל, אומר לו הקדוש ברוך הוא, רב לך, רב לכם, רב לך, אותו מטבע לשון, אותו מקל שהוא עשה לבני קורח, אותו מקל הוא עצמו הוכה ונאמר לו בלשון של רב לך. זאת אומרת שבאו שבט לוי, בני לוי, באים אל משה רבנו ומבקשים כהונה. אין חיסרון בבקשה שלהם. מצד עצמם, למה הם רצו כהונה? הם מחפשים להתעלות בעבודת השם. רוצים עוד קרבה לקדוש ברוך הוא, עוד עבודת השם. אין בזה חיסרון. מה משיב להם משה רבנו? רב לכם בני לוי, המעט מכם. מה, לא מספיק לכם מה שקיבלתם? וביגשתם גם כהונה? בגלל התגובה הלא נכונה הזאת של משה רבנו, שאומר להם רב לכם, מה אתם שואפים יותר מדי, יש לכם מספיק, החיסרון הזה פגע בו שגם הקדוש ברוך הוא אומר לו רב לך. אומר משה רבנו לקדוש ברוך הוא, אחרי 120, משה רבנו מגיע לשיא ההשתלמות שבו ילוד אישה יכול להגיע, איש אלוקים. הנשמה לא רוצה לעזוב את הגוף, מגיע לשיא השלמות. אבל יודע משה רבנו, אני יכול להגיע לעוד קצת שלמות, תזכה למצוות. עוד קצת השגה בעבודת השם. איפה אני יכול לקבל את זה? בארץ ישראל. אומרת הגמרא בסוטה, י"ד עמוד א', דרש רבי סמלאי. מפני מה נתאווה משה רבנו להיכנס לארץ ישראל? וכי לאכול מפריה הוא צריך, וכי לסבע מטובה הוא צריך, אלא... ידע משה רבנו שיש מצוות שאי אפשר לקיים אותם רק בארץ ישראל. אמר משה רבנו, אני אכנס לארץ ישראל והתקיימו על ידי. אז למה משה רבנו רוצה להיכנס לארץ ישראל? יש לו שאיפה להתעלות עוד בעבודת השם, להגיע לעוד השגה שהוא עדיין לא השיג. אומר הקדוש ברוך הוא, משפטו משפט אמת. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, כשם שאתה ענית לבני קורח, אמרת להם רב לכם, השאיפה שלכם היא לא נכונה, אתם לא צריכים לשאוף ליותר ממה שיש לכם, גם אתה משה רבנו לא צריך לשאוף ליותר ממה שיש לך, רב לך, אל תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה. שבט לוי לא היה חיסרון בבקשה שלהם, רק הם היו צריכים, אחד מממחת קנייני התורה זה מכיר את מקומו. אדם צריך תמיד לשאוף. אומרת המדרש שיש כאן מידה כנגד מידה. משה רבנו, למה אתה פוגע בשאיפה של שבט לוי? הם שואפים לעבודת השם, תגיד להם תמשיכו עם אותה שאיפה. רק הם רצו דבר שלא מגיע להם. אדם ששואף לעבודת השם, הוא צריך להכיר את מקומו. כל אחד עם התפקיד שלו צריך להתקדם בעבודת השם. אחד, הוא לומד בישיבה, אז הוא לומד 12 שעות ביממה, שיוסיף יותר, 12 וחצי, 13. אחד שעובד, לומד 4 שעות ביממה, יוסיף 5 שעות. כל אחד צריך לשאוף לפי המקום שלו. שבט לוי שואפים להיות כהנים. תישאר במקום שלך ותתעלה בעבודת השם. אל תחפש מקום שלא שייך לך. אדם אומר, אדם שעובד אומר, אני אהיה פנסיונר, תראה אותי בבור רחוב, מ9 עד 9. אז אדם צריך להכיר את מקומו, לשאוף, להתעלות בעבודת השם, איפה שאני נמצא. עכשיו אני עובד, אז איך אני עובד את הקדוש ברוך הוא ביתר סט וביתר עוז במקום שלי? זה היה החיסרון של שבט לוי. השאיפה היא טובה, הבקשה לא הייתה טובה. הגאון רבי מאיר שפירא מלובלין, מחולל הרעיון של הדף היומי, ראש ישיבת חכמי לובלין. כשהוא היה ילד, הוא היה ראש עילוי חריף. בגיל 6-7, באים המלמדים של רבי מאיר שפירא מלובלין, אומרים לאבא ואימא שלו,
מאיר שלכם, חכם, גאון, אין לנו כבר מה ללמד אותו, הוא כבר יכול ללמד אותנו. תחפשו לו מלמד בעיר אחרת. באו ההורים של רבי מאיר שפירא מלובלין לרב העיר, קראו לו רבי שלום מושקוביץ, האדמו"ר משץ. משוץ. באו אליו, אמרו לו, כבוד הרב, המלמדים פה בעיר אומרים שכבר אין להם מה ללמד את מאיר שלנו. אנחנו מחפשים מלמד חדש. כבודו יכול לעזור לנו? לא רוצים לשלוח אותו מחוץ לעיר, זה עדיין ילד קטן. אמר להם האדמו"ר, אני כל יום מלמד את ילדיי הגדולים. מלמד אותם גמרא, מלמד אותם תנ"ך. אני מוכן לקבל את בנכם אפילו שהוא יותר צעיר בגיל. נוותר על פער הגילאים, בגלל החוכמה שלו, בגלל הכישרון שלו, יצטרף, ילמד יחד עם הילדים שלי. בא רבי מאיר שפירא מלובלין, היה כל בוקר לומד מהבוקר עד הערב אצל האדמו"ר משוץ. בצהריים יש הפסקה, הוא ילד בן 6, בן 7, הולך משחק עם הילדים הקטנים של האדמו"ר משוץ. ואז חלומות של ילד, הוא אומר להם, יש לי חלום שכל עם ישראל ילמדו את אותו דף גמרא. להקים רעיון של דף יומי שכל העולם כולו, כל היהודים מכל העולם ילמדו אותו דף. ואז יהודי נוסע מארץ ישראל לברזיל, יש שם יהודי אחר שיכול ללמוד איתו את אותו דף. הוא נמצא בניו יורק, יש שם יהודי שגם כן לומד את תענית דף וב. כולם ילמדו את אותו דף. והילדים של האדמו"ר משוץ אמרו לו, תמשיך לדמיין, תמשיך לחלום, מה שאף אחד לא הצליח אתה תצליח. היו מזלזלים בו ומורידים אותו מההתלהבות שלו. עברו שנים, רבי מאיר שפירא מלובלין נהיה גדול מפיצי הרעיון הדף היומי, אימצו את לימוד הדף היומי. הוא נוסע ברכבת, הוא יורד באחת התחנות, ניגש אליו יהודי ואומר לו, אני בעלה של בת האדמו"ר משוץ, והיא ביקשה ממני לברך את הרב שימשיך הלאה להפיץ את התורה ברבים. אומר לו רבי מאיר, אתה בעלה של בת האדמו"ר משוץ? אפשר להיפגש איתה? אפשר לדבר איתה? בוודאי, בוא. הביא אותו לביתו, בא רבי מאיר שפירא אל ביתו של האדמו"ר משוץ ואומר לה, כבוד הרבנית, את זוכרת שהיינו ילדים ואני אמרתי לך שיש לי רעיון שכל עם ישראל ילמדו אותו דף, ילמדו דף יומי, ואיך אתם הגבתם? זלזלתם, הורדתם אותי מהרעיון שלי. אם הייתי בן אדם אחר שנשבר מהמילים הללו, הייתי נופל. אבל ברוך השם, הייתי מספיק חזק, התאמצתי הלאה, והנה הרעיון נהפך להיות למציאות. אני לא בא אלייך עכשיו בתלונות למה דיברת אז, הייתי ילדה. אבל היום את מחנכת בישראל. תדעי לך כלל, לעולם אל תזלזלי בחלום של ילד. אתה לא יודע לאן הוא יכול להגיע עם החלום שלו. זה כוחה של שאיפה. הדרך לגדול, הדרך היחידה לגדול זה רק אם אדם שואף, רוצה, רק ככה הוא יכול להגיע רחוק. אומרת הגמרא במסכת מכות דף י עמוד א, אוהב כסף לא ישבע כסף. אנחנו מסבירים את זה על תאוות ממון. יש מהרש"א מעניין במסכת בבא בתרא דף כ"ה עמוד ב, המהרש"א שם אומר על הפסוק אוהב כסף לא ישבע כסף, שהיה יהודי שאהב מאוד כסף, התפלל לקדוש ברוך הוא וביקש שכל דבר שהוא ייגע בו יהפך לכסף, שייגע בו יהפך להיות כסף, והתקבלה תפילתו. כל מה שהוא נגע נהפך להיות כסף. בא לאכול, הגיע זמן ארוחת צהריים, מחזיק את הלחם, נהפך לכסף. לוקח את המג'דרה, נהפכה לכסף. אז זה אומר הפסוק, אוהב כסף, לא יסבע כסף. כסף אי אפשר לאכול. אבל הגמרא במסכת מכות י' עמוד א' אומרת, על מי נאמר אוהב כסף לא יסבע כסף, אוהב מצוות לא יסבע מצוות. זה משה רבנו עליו השלום, שאף על פי שמשה רבנו ידע שהוא לא ייכנס לארץ ישראל. ויש לנו דין, המשנה במסכת מכות ט' עמוד ב',
אומרת לנו יש שישה ערי מקלט, שלושה בעבר הירדן המזרחי ושלושה בעבר הירדן המערבי בארץ ישראל. יש לנו עכשיו שלושה חטופים, אחד קוראים לו גלעד, זה עיר מקלט אחת הייתה בגלעד, השני קוראים לו נפתלי, עיר השנייה הייתה בנפתלי. איפה הם נמצאים? בחברון, עיר מקלט הייתה בחברון. ודווקא שלושה, כי יש לנו הרי מקלט מחלקים לשלושה שלושה, אז ודאי ששלושה הצדיקים הללו באים לחפר על אותם יהודים שהרגו בשוגג. היום בימינו אין עיר מקלט, אין אפשרות של כפרה לעיר מקלט, אז אותם צדיקים שנמצאים עכשיו בעיר מקלט, אותם שלושה חטופים שהשם ירחם עליהם ויוציאם במהרה, מאותרים בכתר ישועה ועטרת ניצחון, באים לכפר על אותם רוצחים שהרגו בשוגג. בא אל היהודי ואומר לי, אני כבר מפחד, לבן שלי קוראים גלעד, גם החטוף הקודם וגם החטוף עכשיו קוראים להם גלעד. אז עכשיו אתם מבינים למה קוראים להם גלעד, הם באים לכפר בעיר מקלט שנמצאים על אותם רוצחים שהרגו בשוגג. הלאה, שום הערה, ממשיכים. אומרת הגמרא במכות י' עמוד א', אוהב כסף לא ישבע כסף, אוהב מצוות לא ישבע מצוות. כן ירבו, אוהב מצוות לא ישבע מצוות למשה רבנו. אף על פי שמשה רבנו ידע שהוא לא ייכנס לארץ ישראל, ושלושת ערי מקלט בעבר הירדן המזרחי לא קולטות, לא יכולות לקבל רוצחים בשוגג, כל עוד אין את שלושת ערי מקלט בארץ ישראל. משה רבנו, בשביל מה אתה מבקש עכשיו את שלושת ערי מקלט בעבר הירדן המזרחי? הם בין כל לא ישמשו, בין כל לא יוכלו להיכנס בהם רוצחים. אבל משה רבנו אוהב מצוות, לא יסבע מצוות, אני יכול לקיים עכשיו מצווה? הוא עושה את זה. זה משה רבנו, זה שאיפה, זה השתוקקות. אומר רבי יוסף גיגיטיליה, בעל שערי אורה, יש לנו מצוות שאדם לא חייב לעשות אותן. הרמב״ם כותב בפרק י"א מלכות ברכות הלכה ב', יש מצוות שאתה חייב לעשות. שופר, לולב, תפילין, מצה, יש מצוות שאתה חייב לעשות, אתה לא יכול לפתור את עצמך. אבל יש מצוות כמו מזוזה, אומר הרמב״ם, יהודי יגור כל חייו באוהל, אף פעם הוא לא יתחייב במצוות. לא יהיה לו גג, לא יהיה לו מרפסת, הוא לא חייב לעשות מעקה. יש מצוות שאתה לא חייב לעשות אותן, ציצית, מזוזה, מעקה. אומר רבי יוסף גיגיטיליה, אם אדם מתאמץ לעשות את המצוות שהוא לא חייב לעשות אותן, אומר השערי אורה, יש מצוות שאדם לא יכול לקיים בחייו, שייכים לכהנים, שייכים לאדם שמגרש את אשתו, יש מצוות שאדם לא יכול לקיים, איך הוא יקיים אותם? אומר השערי אורה, מי שמקיים מצוות שהוא לא חייב לעשות, זוכה בזה לתקן את עצמו בשלימות. הוא יגיע אחרי 120, בגלגול אחד תיקן את עצמו. לכן תבינו, יש אנשים כל כך רוצים לקיים מצווה עד פדיון פטר חמור. למה הם קוראים שילוח הקן? מצוות שלא חייבים בהם, למה? אומר השערי אורה, יש בהם סגולה, שמצווה אחת משלימה אותך בכל התרי"ג מצוות, גם במצוות שאתה לא יכול לקיים אותן. זה מצוות שאתה לא חייב לעשות אותן. אוהב מצוות, לא יסבע מצוות. והמהרש"א במסכת סוטה י"ד עמוד א' אומר, הגמרא בקידושין ל"ט עמוד ב' אומרת, שכר מצוות בעיה על מה? ליק, אין שכר מצוות פה בעולם הזה. אומר המהרש"א, אבל אם קיימת מצווה שאתה לא חייב לעשות, אנחנו ברוך השם כולנו מעוטפים בציצית, היה לנו פה שיעור קודם, הלכות ציצית. ציצית אתה לא חייב, רק אם אתה לובש, זה מצווה קיומית, זה לא מצווה חיובית. לבשת ארבע כנפות, אתה מתחייב. אז אני מחייב את עצמי. מצווה כזאת, השכר שלה, פה בעולם הזה. זו המעלה של מצווה ציצית וכל מצווה שאני לא חייב בה. אם אני מתאמץ, אני יכול לקבל שכר גם בעולם הזה ולא רק בעולם הבא. אומר רש"י, בתחילת פרשת בעלותך, מפני מה נסמכה פרשת הנשיאים לפרשת המנורה? מה הקשר בין הפרשיות? אומר רש"י, שראה אהרון הכהן את חנוכת הנשיאים וחלשה דעתו, למה אני לא זכיתי? לא אני ולא השבט שלי לא זכינו להקריב.
אמר לו הקדוש ברוך הוא, חייך, שלך הגדולה משלהם, שאתה מדליק ומיטיב את הנרות. של הרמב"ן, מה חסר לאהרון הכהן? שמונת ימי המילואים הוא הקריב, עבודת יום הכיפורים הוא מקריב, מה חסר לו? ועוד שואל הרמב"ן, למה דווקא מזכיר לו את המנורה? מה יש בהדלקת הנרות? אז הרמב"ן מתרץ מה שמתרץ. אבל לפי מה שאנחנו אומרים, אהרון הכהן ידע שיש לו את עבודת יום הכיפורים, הכתרת הקטורת, יש לי את כל המצוות. אבל עדיין יש פה מצווה נוספת שלא זכיתי לקיים. אוהב מצוות, לא יסבע מצוות. יש לי פה עוד מצווה, אני רוצה לקיים אותה גם כן. מה אומר לו הקדוש ברוך הוא? שלך גדולה משלהם שאתה מדליק ומיטיב את הנרות. תסתכלו על הנרות, הנר, השלהבת כל הזמן עולה למעלה. היא שואפת לעלות למעלה. אומר הקדוש ברוך הוא לאהרון הכהן, שלך גדולה משלהם. השאיפה שלך, הרצון שלך לעלות, זה יותר חשוב ממי שמקיים את המצווה. לכן שלך גדולה משלהם. לכן כותב רבי יצחק פלאג'י, רבי חיים פלאג'י היו לו שלושה בנים, רבי אברהם, רבי יצחק ורבי יוסף. רבי יצחק פלאג'י חיבר ספר יפה ללב. בחלק השני, דף קכ"ח עמוד ג', הוא מביא את ילקוט הראובני, שהלל הזקן היה גלגולו של אהרון הכהן. שהרי הפסוק אומר על אהרון הכהן, הוא יהיה לך, מה כתוב? הוא יהיה לך לפה. הוא יהיה לך לפה, ראשי תיבות, הלל. אהרון הכהן חזר בגלגול של הלל. ולכן דווקא הלל הזקן אומר באבות פרק א' משנה י"ב, הווה מתלמידיו של אהרון, אוהב שלום ורודף שלום. למה? בגלגול הקודם הוא היה אהרון הכהן. לפי מה שאמרנו, מובן למה הלל הזקן, הגמרא ביומא למד עמוד ב' אומרת לנו על השאיפה שהייתה להלל הזקן. הלל הזקן היה משתכר טרפיק אחד כל יום. חציו נותן לשומר בית המדרש, חציו לפרנסת בני ביתו. יום שישי אחד, ערב שבת היה תקופת טבת, קור אימים. לא הצליח להשיג. בא, מתחנן לשומר, תכניס אותי. השומר לא מסכים בשום פנים ואופן. מה עושה הלל הזקן? לא מתייאש. מטפס, עולה למעלה לערובה, ומשם מקשיב לשיעור של שמעיה ואבטליון, עד שכיסה אותו רום שלוש עמות של שלג. מסר את נפשו. אמר שמעיה לאבטליון, ראוי זה לחלל עליו את השבת. הלל הזקן, אדם אחר במקומו, מה היה עושה? אני את שלי עשיתי, באתי עד בית המדרש, ניסיתי לשכנע את השומר, הוא לא מוכן, אין לי כסף. טוב, תישאר בחוץ, תשמע מהחלון, סכנת נפשות, קור אימים, שלג יורד בחוץ. ובכל זאת מה הלל הזקן? נשאר להקשיב את השיעור. עוד תורה, עוד ידיעה בתורה. איזה שאיפה, איזה השתוקקות. מאיפה זה בא לו? מהגלגול הקודם. מאהרון הכהן, שלך גדולה משלהם, שאתה מדליק ומיטיב את הנרות. הגמרא במסכת מעילה י"ז עמוד א' מספרת לנו שהרומאים ימח שמם וזכרם, אותו גוי ימח שמו וזכרו שבא לבקר אותנו לפני שבועיים שלושה, הוא מאותם רומאים, הוא מאותה סתרה אחרא, שם רשעים ירקב, שהשם ימחה אותם במהרה, תתגלה מלכותו יתברך. הם, כל התפקיד שלהם זה להסתיר. זה התפקיד שלהם פה בעולם, להסתיר את השכינה. והתפקיד שלנו להפך, יש מרבה לגלות את מלכותו יתברך. ובעזרת השם תתגלה מלכותו יתברך במהרה, לא יהיה יותר צרות, לא יהיה את ההסתר פנים של החטופים, כל הדברים האלה ייעלמו. אז הרומאים גזרו שלוש גזרות נוראות על עם ישראל, שאסור להם לערוך ברית מילה, לשמור שבת וטהרת המשפחה. בא רבי ראובן בן יצטרובולי, עשה תספורת קומי, תספורת של רומאים, התנהג כאילו אחד מהרומאים, בא מתיישב אצלם בקבינט ואומר להם, תגידו לי,
שיש לכם אויב. מה אתם רוצים, שיהיה חלש או חזק? אמרו לו, כמה שיותר חלש יותר טוב. אמר להם, אם ככה, עדיף שהם יעשו ברית. הברית מוריד לפרופיל 97. הם נהיים יותר חלשים. מיד ביטלו את הגזרה, אפשר לערוך ברית מילה. אמר להם, תגידו לי, שיש לכם אויבים, אתם רוצים שהם יהיו עשירים או עניים? אמרו לו, עניים. אמר להם, אם ככה, למה אתם אומרים להם לעבוד בשבת? בשבת יש את הקליינטורה החזקה ביותר. שלא יעבדו בשבת, פחות כסף. אמרו לו, אתה צודק. ביטלו את הגזרה נגד שבת. אמר להם, יש לכם אויבים. מה אתם רוצים, שהם יהיו הרבה? יהיה ריבוי ילודה או מיעוט ילודה? אמרו לו, בדי כמה שפחות. אמר להם, כן, למה גזרתם על תרת המשפחה? שיכולים להיות מתי שהם רוצים נשותם? תבטלו את זה. ביטלו את זה. עד שהם גילו. וואי, זה היה מסתערב. זה היה מישהו ככה שעשה לנו אלי כהן, בא מיד החזירו את כל הגזרות חזרה. אמרו, עם ישראל, מי ילך לבטל את הגזרות? רבי שמעון בר יוחאי, שהוא מלומד בניסים. זכותו של רבי שמעון בר יוחאי תעמוד לנו. במהרה, שכבר נראה את האור. רבי שמעון בר יוחאי הולך, מתפלל לקדוש ברוך הוא שיעזור לו, פתאום מגיע לו איזה שד. איך קראו לו? בן תמליון. אני, מה היה? מה? באו מיני. אז אם לי היה מגיע עכשיו שד, אומר לי, אני מוכן עכשיו לעזור לך לשחרר את החטופים. לא הייתי שמח ומאושר? ברוך השם. מה עושה רבי שמעון בר יוחאי? מתחיל לבכות. שד הבאת לי בורא עולם. השפחה של בית אבא שגורשה מהבית, נתגלו לה שלושה מלאכים. ולי מתגלה שד? תגיד תודה, בשד, הציל אותך, הציל את הגזרות, נכנס באותה הנסיכה, ובזכות זה נתבטלו הגזרות. אבל רבי שמעון בר יוחאי אומר, מתי יגיעו מעשיי למעשי אבותיי? אם מתגלה לי שד, זה חיסרון ברוחניות שלי. אני יכול להגיע לדרגות יותר גבוהות. הוא שואף ומשתוקק להגיע לדרגה יותר גבוהה. לכן שמתגלה לו שד, הוא בוכה. הגמרא בנדרים, נ"א עמוד א' מספרת, בר כפרה בא לביתו של רבי יהודה הנשיא, ואמר לה, תראי, מחר בלילה, אבא שלך רבי, מחתן את בנו רבי שמעון בר רבי. תראי באמצע החתונה, איך אבא שלך ירקוד לפניי, ואימא שלך תמזוג לי יין. אמרה לו, מה פתאום? אבא שלי, רבי יהודה הנשיא? אמר לה, בואי נחכה למחר בלילה. הגיעה החתונה, נשיא ישראל מחתן. ראיתם תמונות בעיתון של החתונה בבלז? זה מיני החתונה של רבי יהודה הנשיא. פה זה נשיא ישראל. אלפי ישראל מגיעים, שיא הכבוד, שיא היקר. באמצע החתונה, באמצע הריקודים, ניגש בר כפרה לרבי יהודה הנשיא, אומר לו, תגיד לי, כתוב בתורה, בעניין משכב זכור, כתוב שם תועבה. מה פירוש המילה תועבה? רבי יהודה הנשיא מנסה להגיד לו כמה הסברים, בר כפרה דוחה. עוד הסבר דוחה. אומר לו רבי יהודה הנשיא, טוב, אני לא יודע מה הסבר. תגיד לי אתה, בר כפרה, תגיד לי מה הסבר. אומר לו בר כפרה, אני לא מוכן, אני רוצה איזה כוס יין משובח. רבי יהודה הנשיא קורא לאשתו, בואי, תביא לי פה כוס יין. מביאים לבר כפרה כוס יין, ובעזרת נשים מציצה ביתו של רבי יהודה הנשיא. נו, אז מה הפירוש תועבה, אומר רבי יהודה הנשיא לבר כפרה? חכה, תן לנו פה איזה ריקוד, תרקוד, אני מוכן. רבי יהודה הנשיא מתחיל לרקוד. אומרת הגמרא, חתנו של רבי יהודה הנשיא, קראו לו בן אלעשה, לא יכל לעמוד בביזיון, עזב את החתונה. ככה חמים מבזה את עצמו, עזב את החתונה. לרקוד ככה על השולחן. ואז בר כפרה אמר לו, מה זה תועבה? תועה אתה בא. תתארו לעצמכם, חתונה, שיא הפאר, איך רבי יהודה הנשיא מבזה את עצמו. למה? כי חסר לו ידיעה אחת בתורה. חסרה לו הבנה במילה אחת, הוא מוכן להתבזות, הוא מוכן לוותר על החתונה, שום דבר לא מעניין אותו. העיקר זה התורה הקדושה. איזה שאיפה, איזה השתוקקות להבנה נוספת בתורה הקדושה. ובר כפרה הולך לשיטתו.
במסכת ברכות סמך ב' עמוד ב', אומרת הגמרא שבר כפרה, אבא מזבן מילי בדינארי. הוא היה מוכר דברי חוכמה בכסף. הגאון מבינה, בפירושו למשלי, פרק למד א', פסוק חף ד', אומר שהכוונה היא, שהיית קורא לבר כפרה, אנחנו פה בבורוחוב, כל יום שני מ-9 עד 10 יש פה את הרב סופר מוסר שיחת מוסר. יום אחד הוא לא יכול להגיע, מתקשרים לבר כפרה, אם כבוד הרב יועיל בטובו לבוא למסור פה שיחת מוסר. מה היה אומר להם בר כפרה? תן לי 1,000 שקל, אתה מקבל. לא, אני לא מקבל. אומר הגאון מוילנה, זה היה דווקא בדברי מוסר. היית רוצה לשמוע ממנו שיחת מוסר? שלם. לא משלם, אני לא בא למסור שיחה. ככה אומרת, ככה מסביר הגאון מוילנה. למה בבר כפרה צריך לעשות את הוואנטות האלה? מה יש? תן בחינם. משנה בברכות, בבחורות, נונטט עמוד א', שדיין שנוטל שכר על דיניו, דינו בטל. אסור לקחת כסף. ואומרת הגמרא בקידושין נונחת עמוד ב' שזה לא רק בבית דין, לא רק שדיין אסור לו לקחת כסף, אלא על כל מצווה ומצווה, להעיד עדות, כל מצווה אסור לך לקחת כסף. אז אני בא למסור שיעור תורה, אסור לי לקחת על זה כסף. אז אומרים, לוקחים שכר בטלה. אבל על שיעור תורה אסור לקחת כסף. אז איך בר כפרה מבקש כסף על השיעור תורה שלו, על השיחת מוסר שלו? להסביר את הדברים, הגמרא במסכת בבא קמא דף כ עמוד ב' בסוגיה של זה נהנה וזה לא חסר. מה? טוב. אבל אין מה לומר שכך הרבה יותר קל. הלאה. מה? עברנו, גמרנו. גמרנו עם החתונה. עכשיו אנחנו באים להסביר למה? לא, אנחנו, בר כפרה לימד אותו. אמר לו, אני רוצה שכר על מה שאני מלמד אותך. אז עכשיו אנחנו מסבירים למה הוא רוצה שכר. כי בברכות סמך ב' עמוד ב' ראינו שגם כן היית רוצה ממנו דברי תורה, תן כסף. עוד הפעם הוא מבקש שכר, למה? הגמרא בבבא קמא, דף כ עמוד ב' אומרת, שרב חסדא בא לרמי בר חמא. שאל אותו שאלה בסוגיית זה נהנה וזה לא חסר. אומר לו רמי בר חמא, אתה רוצה שאני אענה לך? תעשה לי איזה שימוש. אז הוא לקח את הסודר שלו, סידר לו את המייל שלו. אומרת הגמרא בברכות מ"ד עמוד א', בבטרה י"ב עמוד ב', רמי בר חמא הוא חתנו של רב חסדא. רב חסדא חמיו של רמי בר חמא. מגיע חמיו של רמי בר חמא לרמי בר חמא, שואל אותו שאלה בסוגיית זה נהנה וזה לא חסר, אומר החתן לחמיו, אתה רוצה שאני אענה לך? תשמש לי, תעשה לי פה איזה שימוש עכשיו. אתה לא מתבייש? שולחן ערוך, יורד דעה, סימן רי שמם, סעיף חף ד', שחייב חתן בכבוד חמיו. אומר שם הפתחי תשובה, לא כמו אביו. למה? כי אם זה היה כמו אביו, אז למה אתה אומר שהאישה, אשתו של הבעל, לא חייבת בכבוד אביה, היא חייבת בכבוד בעלה, בעלה גם חייב בכבוד אביה. אלא הוא חייב בכבוד חמיו כמו כל אדם זקן. כמו שאני חייב לכבד אדם מבוגר, כך אני חייב לכבד את חמי. זה הסיבה. אז רמי בר חמא, אתה חתן של רב חסדא, אתה לא מתבייש ככה להתנהג עם חמיך? עוד שאלה. הגמרא בברכות מ"ד עמוד א', בשבת י' עמוד ב', אומרת שרב חסדא היה כהן. מותר להשתמש בכהן? וקידשתו! רמי בר חמא לא היה כהן, אומרת הגמרא בברכות מ"ד עמוד א'. לכהן, כותב הביאור הלכה שלכהן מותר להשתמש בכהן אחר. ישראל אסור לו להשתמש בכהן. רמי בר חמא היה ישראל, רב חסדא היה כהן. הגמרא הירושלמי במסכת ברכות, פרק ח' הלכה ה' מספר. אבא בר בר חנה ורבונה היו יושבים לאכול, ורב זעירה היה משמש לפניהם, מביא להם לאכול, מביא להם לשתות. הגיע רב זעירה, הביא כוס יין וכוס שמן. יש לו שני ידיים, הוא משתמש ביד אחת, שם כוס יין פה, כוס שמן פה, וביד אחת מביא להם את שתי הכוסות. גם יין וגם שמן. שואל אותו אבא בר בר חנה את רב זעירה, מה קרה?
אתה חס ושלום, היד שלך קטועה? אתה לא יכול להביא בשני ידיים? שומע את זה אבא של אבא בר בר חנה, אומר לו, אתה לא מתבייש? גם אתה משתמש בכהן וגם אתה מזלזל בו? גוזרני עליך שעכשיו הוא ישב ואתה תעמוד ותשמש לפניהם. שכל המשתמש בכהן מעל. ככה אומר הירושלמי. אז איך יכול להיות רב חיסדא הכהן, אומר רבי בר חמא, אומר רבי בר חמא לרב חיסדא, אתה רוצה? תשמש לי פה. אסור, זה כהן. אז המגן אברהם בסוף סימן קכ"ח באור החיים, סעיף קטן עיני, הוא אומר שבאמת רב חיסדא מחל על כבודו. כהן מותר לו למחול על כבודו. אז למה רבי בר חמא כל כך מתעקש לעשות את זה? אומר רבי שמעון שקופ, חיבר ספר שערי יושר. בהקדמה שלו הוא אומר, יבוא רב ימסור שיעור. אם יושבי השיעור לא יכניעו את עצמם לפני הרב, אז הם ישמעו משהו שלא מוצא חן ביניהם, מה הם יגידו? לא מקבלים. הרב יגיד הלכה, לא מה ששמעתי, זה לא מה שמקובל עליי, יבטלו את דבריו. לכן, אומר, מה אומר חכם אפרים? אומר רבי שמעון שקופ, לכן רמי בר חמא עשה לרב חיסדא, אמר לו, אתה צריך לשמש לפניי. למה? כדי שיכניע את עצמו, כדי שיקבל ממנו. אחרת, הוא ישאל אותו קושיה, ידחה אותו. אני צריך שתכניע את עצמך תחתיי, תקבל ממני, ואז אפשר להמשיך הלאה. אותו דבר בר כפרה. יבוא למסור שיחת מוסר. אם הוא לא ייקח כסף, מגנה שוויה, חינם שווה? חינם, זה לא שווה כלום. אתה לוקח כסף, אתה מעריך את עצמך, יקבלו ממך. לא תיקח כסף, לא יקבלו ממך. לכן בר כפרה היה כל כך חשוב לו לקחת כסף על מה שהוא מלמד. הוא מלמד את רבי, אז תרקוד לפניי, תיתן תמורה בעד הדברי חוכמה. דבר נוסף שלומדים בפרשה שלנו, שמו של האדם מעיד על העתיד שלו. הזוהר הקדוש מספר בפרשת אחרי מות, דף ע"ה עמוד ב', שרבי אבא ורבי יוסי היו הולכים לעיר קפוטקאיה. בדרך הם רואים יהודי. אומר רבי אבא לרבי יוסי, בוא נזוז הצידה. למה? יש לו רושם על המצח שלו של חטא של עריות. הם זזים הצידה, היהודי עובר, שואל רבי אבא את אותו יהודי, כבודו במה חטא? אומר לו אותו יהודי, אל תעניש אותי, כבר הענישו אותי מן השמיים. מספר אותו יהודי שהוא הלך עם אחותו, הם הלכו בדרך וישנו בבית מלון, והוא שתה הרבה יין ונכשל עם אחותו. למחרת בבוקר הוא קיבל את העונש. מה קרה? שני אנשים רבו ביניהם, הוא הלך להפריד. אז אחד לקח פטיש בשביל לתת לשני, נתן לו בראש. וזה הרושם שרואים במצח שלו. שואל אותו רבי אבנו, אז איך ניצלת? לקבל כזאת מכה צריך למות. הוא אומר לו אותו יהודי, היה שם רופא. מי זה היה הרופא? רבי סמלאי. והוא ריפא אותי. לא רפואת הגוף, אלא רפואת הנפש. הוא סידר לי סדר של תשובה. חפרה. ואני כל יום עושה תשובה ובוכה. ועם הדמעות לוקח ושם על המצח. ומסתכל במראה לראות אם הרושם נמחה. אמר לו רבי אבא, תאמר עכשיו שלוש פעמים. שר אבונך וחטאתך תכופר. אמר שלוש פעמים ונעלם ממנו הרושם. בירך אותו רבי אבא ושלחו לשלום. שואל אותו רבי אבא, מה השם שלך? אומר לו אלעזר. אמר לו, אם כן, לא פלא שהאל עזר לך, הקדוש ברוך הוא עזר לך, כי קוראים לך אלעזר. אז רואים מכאן שהשם של האדם מעיד על העתיד שלו. מי שקוראים לו יגאל, יהיה לו הרבה גאולות בעזרת השם. בכל העניינים, בפרטיות, ברוחניות ובגשמיות בעזרת השם. אמן. אז השם של האדם מעיד על העתיד שלו. ולכן אומר הארי הקדוש, בשאר הגלגולים, הקדמה כ"ג, שהאבא והאימא נותנים את השם לילד שלהם, מתנצנץ בהם רוח הקודש, מקבלים רוח של נבואה.
והשם שהם נותנים זה השם שחקוק בשמיים תחת כיסא הכבוד. עד כדי כך, יש בשו"ת משנה הלכות. רבי מנשה קליין, זכר צדיק לברכה, שנפטר בערב ראש השנה. חיבר כמה חלקים יש שם, 20, 20 משהו חלקים יש במשנה הלכות. כן. אז הוא נשאל בחלק ת' סימן ר' מ' ת'. בשואה האיומה הייתה אישה אחת שבעלה נעלם. היא הייתה בהיריון, וילדה אחרי תקופה קצרה, נולד לה בן במזל טוב. היא הייתה בטוחה, 6 מיליון יהודים נהרגו, ביניהם גם בעלה. אז היא קראה לבן שנולד לה על שם בעלה. באה לארץ ישראל, כעבור תקופה, הגיע בעלה, חי, שמח וטוב לב. מה לעשות עכשיו? השם של הילד, כמו השם של האבא. יש, היה הבעל נתיבות המשפט. קראו לו רבי יעקב מליסה. לאבא שלו קראו רבי יעקב משה. איך יכול להיות שהבן והאבא קוראים להם אותו שם? אז מסופר שבברית של רבי יעקב מליסה, בעל נתיבות המשפט, בברית שלו, האבא נמצא בברית, על מה הוא חושב? כמה אורחים? כמה מנות? לא, על מה הוא חושב? הוויות הבאי ורבא! באמצע, עכשיו עושים את הברכה, ויקרא שמו בישראל, אז הוא שקוע, לא שם לב. מה השם? השם שלי יעקב. אמרו יעקב. נגמר הברית. הוא אומר, רק שנייה, קוראים לי יעקב. מה הבן שלי קראו לו יעקב? הרבנים שהיו שם אמרו, תשאירו את השם. שיראו איזה אהבה תורה היה לאבא של התינוק הזה. לא, האבא קראו לו רבי יעקב משה, לבן קראו יעקב. לא הוסיפו עוד, שם ישאירו את זה ככה. קוראים, תכף תראה. האמת היא שאם היה טעות בקריאת השם, מותר לשנות, אין בעיה לשנות. אני פעם הייתי בצעירותי בברית של הרב עובדיה, מה? יכולים להוסיף שם, כן. גם אם אתה רוצה לשנות, אתה יכול לשנות. אני הייתי בברית, עוד שהרב עובדיה היה הולך, לא היה, היה זה היה בהיכל דוד, הוא היה הולך, היה יוצא. הוא היה הסנדק, מה? הוא היה הסנדק. ואמרו, גם עשה את הברכות, הוא אמר, מה השם? אמרו, יונתן, יונתן. שהוא כבר הלך, באה יולדת, באה לרב, סליחה כבוד הרב, רציתי את השם יהונתן, לא יונתן. ואתם אמרתם יונתן. מה אין שום בעיה? יהונתן שמו, והלך. והיום קוראים לילד הזה יהונתן. כי אפשר, הסטייפלר באו אליו, אחד אמר שהוא עלה לתורה. וקרא שמע בישראל של הבת שלו, הוא קרא לה חנה. אחרי שהוא יורד מהבימה הוא נזכר שלבת שלו קוראים ציפורה חנה. אז איך הוא יקרא לה עכשיו חנה? יהיה לו שתי בנות עם אותו שם? כמו רב חיסדה, מר ינוקה ומר קשישה? אז הוא בא לסטייפלר ושאל אותו מה לעשות. אז הסטייפלר אמר לו, כל עוד שלא עברו 30 יום לא נקבע השם, לא בארץ ולא בשמיים, אתה יכול לשנות את השם. תעלה שוב לתורה, תשנה את השם שלה. אותו דבר זה בברית. היה סיפור, היה יהודי אחד באלעד. אשתו ערב שבת צריכה ללדת, לקח אותה למעייני הישועה. ערב שבת, עוד מעט כניסת שבת, נכנסים לחדר לידה, ברוך השם, המיילדת צועקת לו, מזל טוב, מזל טוב. שמע, מזל טוב, ישר רץ לחניה, טס עם הרכב, חזרה לאלעד, הילדים מחכים שם, עוד מעט שבת. חוזר במצאי שבת לבקר את אשתו, שואלת אותה, נו, היה אשכנזים, איך היה השולם זוכר? אומר לה, מה שולם זוכר? אנחנו כל פעם באולטרסאונד היה בת. עליתי לתורה, קראתי לה רבקה. מה רבקה? זה בן! ההוא מסכן ברח, לא ידע שנולד בן, שמח על האולטרסאונד. האולטרסאונד, אה? באו לרב אלישיב, לשאול אותו. הוא אמר להם, כל עוד שלא עבר 30 יום, אין שום בעיה. לא נקבע השם לא בשמיים ולא בארץ. אין שום בעיה, תעשו ברית, תקראו את השם, אין שום בעיה. אז שאלו, כן. נתנאל. נתנאל, לא אלימלך. הלכתי לרב. כבוד הרב, הוא התבלבל, התרגש,
אתם רואים שאפשר לשנות, אין שום בעיה, מתבלבלים, לא קרה שום דבר. אז הרב מנשה קליין ששאלו אותו שקראו לבן בשם של האבא, אז הוא אמר אין שום בעיה, זה גמרא מפורשת. בעירובין דף פ"א עמוד ב' אומרת הגמרא בוניאס בן בוניאס. אז רואים שהבן יכול להיקרא כמו האבא. אני מוסר שיעור בנחלאות, יש שם, בחוסים שם השכבה, כל פעם אומרים לי שלמה בן שלמה. אז יש מושג כזה שבן קוראים כמו האבא, והוא אומר, מאבא נפטר הזה, אבל גם אם הוא חי, ככה כותב רבי מנשה קליין, והוא כותב שמשמיים גלגלו את הדבר, כי זה השם שלו. אם רוצים, אם לא נעים להם שיוסיפו שם, אבל לא לשנות את השם. ככה הוא כותב רבי מנשה קליין. אז לכן, אדם צריך לדעת שהשם מעיד על העתיד, ולכן כותב המגיד מישרים בפרשת שמות, אומר המגיד לבית יוסף, להקפיד לקרוא על שמות צדיקים. הוא אומר, מי שקוראים לו אברהם, ילך אחר מידת החסד. מי שקוראים לו יוסף, יהיה גיבור בעריות, אוזן ומפרנס את האחרים. וברוך השם, רואים חכם אברהם, איך מידת החסד יש בו. שמע כגרים, ברוך חסד. אז אומר אחד בא לרבי מלובביץ' זכר צדיק וקדוש לברכה שהוא חזר בתשובה וקוראים לו נמרוד, האם הוא צריך לעשות שינוי השם? הרבי מלובביץ' אמר לו שהוא לא צריך לעשות שינוי השם, ואמר לו עד עכשיו קראו לך נמרוד, חס ושלום נמרוד בהשם, אבל בעכשיו זה נמרוד שאתה מורד בחינוך החילוני שקיבלת עד היום. אפשר להשאיר את השם נמרוד. אז כותב החתם סופר בתחילת פרשת קורח, הוא אומר איך בני הלוויים קראו לבנם קורח. מי זה היה קורח? איפה יש לנו בהיסטוריה את השם קורח? אלופי עשיו, שם של רשע. איך הם קראו לו בשם של רשע? אומר החתם סופר, למי התכוונו? הוא היה, זה השם היחידי, אין יותר קורח. אומר החתם סופר, אתה יודע למה קרה לקורח מה שקרה לו? כי קראו לו בשם של אדם רשע, קורח. הוא אומר ולכן, מה? מה רב שקד? חזקיהו המלך. הוא נהיה עובד עבודה זרה, נכון? אבל יש מחלוקת אם זה אותו רב שקד או לא. יש קהלת, התרגום בקהלת פרק ת' כותב שרב שקד של סנחריב, זה אותו רב שקשי, הבן של חזקיהו המלך. מה? קורח, טוב. בני קורח לא מתו, מה? משפחה. אז אומר החתם סופר, מה הסיבה שקורח הגיע? למה התורה אומרת קורח בן יצהר, בן קהת, בן לוי? אומר החתם סופר, שאף על פי שהיו שלוש דורות של צדיקים, תורה מחזרת אחר האכסניה שלה, אבל כיוון שקראו לו קורח, זה קורח, זה שם לא טוב. זה כבר השפיע לרעה וגרם לקורח מה שגרם לו. בזה נסביר, הגמרא בשבת צדיקי עמוד א' אומרת שרבה היה לו בן שקראו לו מרקשישה. למה הוא קרא לבנו מרקשישה? מצינו עוד מרקשישה בשס, זה בכתובות פייטת עמוד ב', לרב חיסד היו שני בנים, מר ינוקה ומרקשישה. מר ינוקה, שניהם קראו להם מר, אז איך תדע להבדיל בין המר הזה למר הזה? לשניהם היה אותו שם. אז אמרו לך, הראשון אומר רשי זה מר ינוקה, הראשון זה מר קשישה, כאילו הזקן, מר ינוקה זה שני, זה הקטן. תוספות בבא בתרא דף זין עמוד ב' חולקים, הם אומרים לא, מר ינוקה זה הראשון. למה? הוא נולד אצל רב חיסדא בצעירותו. מר קשישה, הוא נולד בזקנותו, אז הוא יותר מאוחר. למה תוספות חולקים? אם אני אומר לכם שאחד קוראים לו, איזה שם אין פה עכשיו? יצחק הזקן ויצחק הצעיר. אז מי פה יצחק? מי יותר מבוגר? הזקן, מי שאני קורא לו זקן הוא מבוגר. מה הכריח את תוספות להגיד שמר קשישה זה הצעיר? לשנות מהפשט הפשוט שרשי אומר. אז יש ראש, ראש כותב במסרת בבא מציע פרק ג' אות י"ט בסימן י"ט, הוא אומר שבש"ס מקפידים שאביי ורבא, תראו תמיד אביי כתוב ראשון ואחר כך רבא. למה? כי אביי היה יותר מבוגר בגיל מרבא.
אומר, שואלים התוספות, זה מה שהפריע לתוספות. אתה אומר מר ינוקה ומר קשישה. אם מר קשישה יותר מבוגר, אז למה הגמרא קודם אומרת את מר ינוקה? אתה צריך להגיד קודם כל את מר קשישה. לכן תוספות אומרים שזה הפוך. מר ינוקה הוא באמת המבוגר, ומר קשישה הוא הצעיר. אז למה רבא קורא לבן שלו מר קשישה? רבא, באיזה גיל נפטר? לפי גרסה אחת ברש"י במסכת ראש השנה דף י"ח עמוד א', רבא נפטר בגיל 40. אשתו של רבא, תוספות כותבים ביבמות ל"ד עמוד ב', שרבא היה נשוי לשתי נשים. אחת הולידה לו את רב יוסף ואת רב משרשייה, והשנייה זו הייתה ביתו של רב חיסדא. ביתו של רב חיסדא הייתה אשתו של רבא. היא הייתה האישה השנייה, והיא ילדה לו את מר קשישא. מי נפטר ראשון? רבא נפטר בגיל 40. מי נפטר ראשון? רבא או אשתו? יפה, ברוך השם שאתם פה בקיאים בש"ס. הגמרא ברכות נ"ו עמוד א' אומרת שבגלל הפתרון חלומות של ברדיה, אשתו של רבא נפטרה לפני רבא. מר קשישא, התינוק הזה שנולד, אבא שלו נפטר בגיל 40. אמא שלו נפטרה עוד יותר צעירה. אמרנו שהכל הולך אחר השם. אצל הטוניסאים יש שם שנקרא אלתר. גם אצל אשכנזים וגם אצל הטוניסאים. אבל כל... זה אותה משמעות, אבל מפירוש שונה. אצל הטוניסאים זה אל תר. אני צודק כבוד הרב? תר זה לא מוות. אצל האשכנזים אלתר זה זקן. זה מי שחס ושלום רוצה אריכות ימים לילדים שלו, שיקרא להם אלתר. אז רבא ראה ברוח קודשו שהוא ימות בגיל 40. רבי אלתר מזוז. רבי אלתר. אז זה בשביל היה בשביל אריכותים. אז לכן רבא שראה שחס ושלום הוא ואשתו ימותו צעירים, קרא לבנו מר קשישא, זקן, שיזכה לאריכות ימים ושנים, שנזכה כולנו לאריכות ימים ושנים, ולהתבשר בשורות טובות, שהשבוע הבא כבר נזכה לשמוח ולרקוד, שכבר החטופים בחוץ, ותראו קרנם של ישראל מעלה מעלה, אמן ואמן.